יותר מ-1,200 מאומתים חדשים אתמול, מקדם הדבקה גבוה ושיעור חיוביים של למעלה מ-2% מביאים היום שוב את בכירי משרד הבריאות להביע דאגה מהנתונים. אנחנו כבר יודעים לזהות שזה תחילתו של הגל השלישי, ולא יכולים להתעלם מזה. אחת הסוגיות שמטרידות ביתר סט את משרד הבריאות היא העובדה שרבים מהשבים לארץ ממדינות אדומות לא נכנסים לבידוד. זה נתון מטורף בעיניי, כשאני שמעתי שרק 25% מהאנשים שחוזרים מארצות אדומות שומרים על הבידוד, הלסת שלי נפלה. הדבר הזה הוא מקור תחלואה משמעותי, שבו בהחלט צריך לטפל ולטפל מהר. הבוקר הניף ממונה הקורונה דגל אדום, וכך אמר בסיומה של הערכת המצב היומית במשרד הבריאות. אנחנו במצב חירום, יש עלייה בתחלואה יחד עם תחושה בציבור שהקורונה הלכה. נתכנס לחשוב מה הצעדים המיידיים שצריך לעשות כהמלצה לקבינט. אבל האם אפשר להאשים את הציבור כאשר במקביל לעלייה בתחלואה ממשיכה הממשלה לפתוח עוד ועוד חלקים במשק? כך למשל נפתחו היום חלק מהמוזיאונים במסגרת פיילוט חדש, נוסף על המשך פיילוט פתיחת הקניונים. אני בהחלט חושבת שזה מבלבל, ואני חושבת שחלק מהדברים הכי חשובים זה לנסות ולבנות חזרה את אמון הציבור. אנחנו מסתכלים תמיד קדימה וברור לאן זה יוביל, המספרים ילכו ויעלו. אני מניחה שתוך שבוע נהיה בסביב ה-2000, אם לא קודם לכן. והשאלה, מה עושים? אני חושבת שסגר זה לא הפתרון. בבית החולים שיבא מקדמים אפשרות של חזרה לשגרה מסוימת באמצעות ריבוי בדיקות מהירות ובדיקות סרולוגיות שיאפשרו בועות בטוחות. מתווה דומה מפרסם היום גם בית החולים איכילוב. מתווה שינצל את החזרה לשגרה לשליטה טובה יותר בתחלואה. דרך העובדה שאנחנו יוצרים בו התנאיה של המצאות במרחב הציבורי בבדיקות מהירות. בינתיים נראה שבמשרד הבריאות מתקדמים בכיוונים אחרים, לפחות בטווח הזמן המיידי. יכול להיות שכן נאלץ להגיע לצעדי ריסון שהם יותר משמעותיים ממה שאנחנו נמצאים כרגע. אחת ההצעות שעלתה על השולחן עבור מקבלי ההחלטות במשרד הבריאות זה הנושא של עוצר לילה כדי להפחית התקהלויות בחגים. זה נידון, אנחנו עוד לא שם בהחלטה האם זה משהו שהוא מועיל או שלא מועיל להפחתת תחלואה. אנחנו רוצים לרכז את מאמץ האכיפה בצירים שמהם באה תחלואה. וכרגע זה מרוכז בכמה יישובים, זה מרוכז בכמה מקומות. אנחנו רוצים לרכז עליהם מאמצים מיוחדים. זה אומר גם לידוק הכתרים. זה בעיה של בעיה משפטית שאנחנו מנסים לפתור אותם, ואם צריך גם נלך לחקיקה בעניין הזה. בזמן שאזרחי ישראל, או לפחות חלקם, עומדים כך נראה בפני הגבלות נוספות, ראש הממשלה מנסה להפיח גם תקווה ומבטיח בשורות בגזרת החיסונים כבר בקרוב. אנחנו פועלים על עוד חיסונים והקדמת חיסונים שאנחנו נביא כנראה בשבועות הקרובים, בהיקף אפילו שאני מקווה שיפתיע. אבל זה לא סוף הקורונה, זה לא, אסור להיכנס כאן לעבירת סוף קורונה ועבירת סוף קורס. אנחנו מתקדמים, אנחנו מביאים את זה, אבל אני צריך עדיין את שיתוף הפעולה של הציבור כדי לשלוט במחלה.